هاي الحوادث اللي قاعده تجري احنا بنقدرش نيجي نقول بس العامل هو السبب، اصحاب العمل كمان هم السبب، الحكومه ومؤسساتها هي كمان سبب. خلينا نحكي عن حالنا، خلينا نحكي عن دورنا. الفرق بين عمل بامان وعمل بغير امان هو دقيقه ودقيقتين، لا اكثر ولا اقل. خلال هاي الدقيقه والدقيقتين انت ممكن تنهي حياتك. ענף הבנייה הוא ענף מסוכן, קורות המון המון תאונות. הסטטיסטיקה אומרת שכל יום בעצם יש תאונה שגורמת או למוות או לפציעה קשה. כשמבקשים מהם ללבוש כובע או להיות עם נעליים של עבודה, יש כאלה, בוא נגיד, שומעים, אבל יש גם חלק שקשה, אין להם מודעות מספיק, או לוקחים את זה לא ברצינות. המדינה יכולה לעשות הרבה דברים שלא עושה, ויש מדינות שעשו את זה והורידו את שיעור התאונות בצורה דרמטית. ישראל, מספר התאונות בה הוא גבוה באופן יחסי. הבעיה העיקרית היא בעיה של רגולציה, היא בעיה של היעדר פיקוח, הבעיה של היעדר ענישה, של היעדר הרתעה. מספר המפקחים קטן ביותר, אין בעצם שום ביקורת על תאונות שנעשות. כמה שייתנו יותר הדרכות, כמה שיעשו יותר ביקורת על האתרים. והמסר שעובר לקבלנים זה שאם אתה מזניח, לא נורא, לא יקרה כלום, אתה לא תפסיד הרבה. אף אחד לא רוצה שיהיה תאונות, אבל אם לא עושים פיקוח ולא עושים הקפדה ולא דואגים לדברים, אז תאונות יקרו. ולצערנו כל יום קורה תאונה.